צופים וצופות יקרים, תודה רבה לכם שאתם כאן איתי היום בערוץ של Toys and Lovely Animals. תודה רבה לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים לערוץ. איזה כיף שאתם כאן איתי ואתם חלק ממשפחת הערוץ Toys and Lovely Animals. כל הערוץ מלא בשמחה, ברגעים שמחים, בצעצועים וחיות מחמד. אני מקווה שכמו שאני נהנית מהערוץ, כך גם אתם. אם אתם אוהבים את הערוץ, אני אשמח אם תצטרפו אליי ותירשמו. יהיה לי מאוד מאוד כיף ושמח בלב. היום הכנתי לכם הפתעה מיוחדת. היום יש לנו כאן בערוץ ביצי הפתעה. כן, ביצי הפתעה של לול. בתור ביצי ההפתעה של הלול נמצאת הפתעה שאנחנו נגלה אותה עכשיו. אז מה אתם אומרים? נתחיל? בואו ונתחיל! והנה כאן אתם יכולים לראות שיש ביצי הפתעה עם הסמל של לול, שעליהם רשום לול סופרייז. כן, הפתעה של לול. בכל ביצה, כן, מתחבאת הפתעה. אנחנו נגלה יחד איתכם, צופות וצופים יקרים, מה מסתתר בכל אחד מששת הביצים האלו. איזה יופי! יש לנו גם כאן ביצה מיוחדת. הנה, כאן זאת ביצה עם סימן שאלה. ביצה בצבע ורוד עם סימן השאלה, שמה מסתתרת לנו הפתעה מיוחדת שאותה אנחנו נגלה בהמשך. מעניין במה ההפתעה שבתוך הביצה הזאת שונה משאר ההפתעות שנמצאות בביצים האחרות. וואו, עוד מעט נגלה, נפתח את הביצה ונראה איזה הפתעה מסתתרת בתוכה. אז בואו ונתחיל מהביצה הראשונה שהחלטתי לפתוח כאן היום בסרטון של לול סופרייז, כתוב כאן מהדורה מוגבלת. בואו ונראה, מציירת לנו כאן בובה. הנה פתחתי את הביצה, היא מתחלקת לשני חלקים, בחלק אחד יש את השוקולד ובחלק השני יש לנו את ההפתעה. אז אני אפתח כאן את החלק עם ההפתעה, ככה בזהירות בזהירות, ששום דבר לא יישבר ולא ייקרה. אני פותחת את האריזה. וואו, וואו, הנה, הנה, פתחתי את החלק של השוקולד, התבלבלתי, לא נורא. עכשיו אתם יכולים לראות איך נראה האזור של השוקולד, זה עוגיות כאלה שמתחתיהן יש קרם לבן ושחור, קרם שוקולד לבן וקרם שוקולד שחור, ואפשר ככה לאכול אותם. כן, ועכשיו אנחנו נעבור לחלק השני של ביצת ההפתעה. בואו ונראה מה מסתתר בתוכה. וואו, בובה! כיף! בובת לול קטנטונת! זאת בובת לול תינוקת! אני רואה שיש לה שיער בצבע תכלת. איזה חמודה! איזה מתוקונת! תראו איזה מתוקה! איזה עיניים חמודות יש לה! וואו! ויש לה גם טיטול בצבע כזה כסוף זוהר. וואו, היא פשוט נהדרת. ממש הפתעה נהדרת יצאה לנו כאן מהביצה. אהבתי מאוד. והנה הביצה השנייה, היא נראית אותו דבר רק עם ציור שונה וצבע שונה. כן, עכשיו אנחנו נראה מה מסתתר בתוך ביצת ההפתעה השנייה. גם היא התפרקה לשני חלקים, לשוקולד ולחלק של ההפתעה. אז אנחנו נפתח את ההפתעה כמובן, ובואו נראה מה מסתתר בתוכה. אני ממש רוצה לדעת מה. אני בטוחה שגם כן. בואו נסתכל, בטח יש כאן איזושהי תינוק. עם צבע שיער סגול וטיטול בצבע אדום. איזה יופי! וואו, תראו מי הגיע לבקר אותנו, לילי, חתולת הסקוטיש פולד הקסומה שלי. לילי, חמודה, בואי תהיי איתנו כאן בסרטון, אנחנו מאוד נשמח לארח אותך כאן. והנה ביצה מספר 3, ביצה בצבע שחור. וואו, מעניין אם גם תצא משם בובה עם שיער שחור. מאוד מעניין לדעת. ועכשיו אנחנו פתחנו את ביצת ההפתעה, כן, ובואו ניקח את החלק של ההפתעה ונראה מה מסתתר בתוך ביצת ההפתעה השחורה הזאת. אני כל כך רוצה כבר לגלות. וואו, וואו, תינוקת, תינוקת עם שיער ורוד, ויש לה טיטול בצבע אדום. תראו איזה יופי,
מתוך 30 ביצי ההפתעה שפתחנו עד עכשיו. איזה כיף! ממש אוהבת את ההפתעות שיוצאות, זה ממש כיף! הפתעות נהדרות וקסומות. והנה הביצה הרביעית שלנו, ביצה בצבע ורוד סגול לבן. וואו, מעניין מה מסתתר בתוך ביצת ההפתעה. גם גומי הגיע לבקר אותנו. וואו, יש לנו ממש כאן כמעט את כל חיות המחמד שלי כאן היום בסרטון. רק מימי חסרה. אולי גם היא תבוא לבקר ואז יהיה לנו ממש ממש שמח כאן היום. עכשיו אנחנו נגלה מה מסתתר בתוך ביצת ההפתעה הזאת. מעניין מאוד. ביצת הפתעה רביעית, והאם תהיה גם הפתעה שונה לגמרי. וואו, תות, תינוקת. וואו, תינוקת עם שיער סגול. כן, הייתה לנו כזאת תינוקת בביצה הקודמת. השנייה, אם אינני טועה, כן, עם טיטול אדום. נהדר. ועכשיו הביצה החמישית. איזו בובה נהדרת מצוירת על הביצה החמישית. מעניין מה יש בתוך הביצה הזאת. אני מאוד רוצה לדעת. ונפתח את הביצה, נפרק אותה לשני חלקים, נבדוק איפה מסתתרת ההפתעה. כן, ככה אפשר למשש עם האצבעות ולדעת איפה זה נמצא. והנה, תראו את ההפתעה, מתוקה ונהדרת. יש לנו כאן תינוקת עם שיער בצבע תכלת, כן? וטיטול בצבע לבן. מתוקונת שלי נהדרת, קסומה וחמודה. תינוקת נהדרת את. אני ממש ממש שמחה שאת איתנו כאן היום. גם אני אוהבת להיות כאן איתכם היום. חמודה שכמוך. והנה, ביצת ההפתעה השישית והאחרונה, המיוחדת עם סימן השאלה. מעניין מה מסתתר בתוך ביצת ההפתעה הזאת. אני ממש רוצה לגלות איזה תינוקת מיוחדת יכולה להיות שם. איזה כיף. וואו, מה מסתתר? הנה. וואו, תראו תינוקת. תינוקת עם טיטול מיוחד, כסוף זהב אף כזה. כן, האמת שאני זוכרת שהייתה לנו כבר תינוקת כזאת והביצים, אחת הביצים הראשונות. כן, אז היא די דומה לתינוקת שכבר יצא לנו. חשבתי שיהיה איזשהו משהו שונה בביצה המיוחדת, אבל בעצם זה די חזר על עצמו. אבל התינוקת נהדרת וקסומה עם טיטול כסוף ונהדר. איזה כיף! היום פתחנו יחד איתכם 6 ביצי הפתעה של בובות לול. אני מקווה שיהיה לכם מאוד כיף לפתוח ביחד איתי את ביצי ההפתעה. ועכשיו אתם יודעים מה מסתתר בכל אחת מהביצים האלו. כן, כך שאם תקנו ביצי הפתעה כאלו תוכלו לדעת למה לצפות. אני מקווה שהיה לכם כיף איתי יחד היום בערוץ. ואם אתם אוהבים את הערוץ, אני אשמח אם תירשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון, וכך תוכלו ליהנות מהסרטונים שעולים כאן בערוץ. אני מאוד אהבתי להיות כאן איתכם היום, ואנחנו ניפגש בקרוב. אוהבת! ביי ביי!